מי ש נכנס. נכנס. Now say it full. מי שנכנס. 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 יאללה, נייס. הדר. הדר. מרבין. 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 מר. מר. בין. בין. בשמחה. לגרר, ברר, גרר, סגרר. אולס גרר. מרבין. בשמחה. בשמחה. יופי. יופי. נכנס, אדר, מרבין, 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 בשמחה. יאה! אדר. מרבין? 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 אדר. מרבין? בשמחה. מי שנכנס, היי, אדר, מרבין בשמחה. He switched it up on me.